תחבורה ציבורית. כשאין רכב סחור, ולפעמים גם כשיש, אין כמו תחבורה ציבורית כדי להכיר את העיר ואת תושביה. מה זה תחבורה ציבורית? כמובן, רכבת, אוטובוס. טרן, אוטובוס. טרן, אוטובוס. אם לא מוצאים, הכי פשוט לשאול. איפה תחנת הרכבת, בבקשה? איפה תחנת האוטובוס, בבקשה? ¿Dónde está la estación de trenes, de autobuses, por favor? איך אני מגיעה לשוק הפשפשים? איך אני מגיעה לבניין האופרה? איך אני מגיעה ל... איך אני מגיע ל... ¿Cómo voy a... ¿Cómo voy a... בדרך כלל נקבל תשובה עניינית. קח את רכבת מספר, או קחי את אוטובוס מספר. Debe tomar el tren, autobús número... Debe tomar el tren, autobús número... מתי יוצא האוטובוס האחרון? מתי יוצא האוטובוס הבא? מתי יוצא האוטובוס? ¿Cuándo sale el autobús? ¿Cuándo sale el autobús? בהקשר זה, הנה כמה מילים שימושיות, חלקן למדנו כבר במספרים הסידוריים. הבא, הראשון, האחרון. El próximo, el primero, el último. El próximo, el primero, el último. לפעמים התרשימים והמפות כל כך מסובכים שאני רק רוצה לדעת איפה עליי לרדת. ¿Dónde tengo que apearme? ¿Dónde tengo que apearme? ואם חלילה פספסתי, מהי התחנה הבאה? ¿Cuál es la próxima estación? ¿Cuál es la próxima estación? השאלה הזו שמורה בדרך כלל לילדים ששואלים אותה בכל נסיעה באוטו מעל 10 דקות. אבל בחול גם לי מותר לשאול. מתי נגיע ל... ¿Cuándo llegamos a... ¿Cuándo llegamos a...